שאלנו איך אפשר להרגיש את חורבן הבית. אני אסביר לכם דבר, מישהו אמר לי, אין לי שום קשר עם חורבן הבית. אמרתי לו, אתה לא מבין. זה לא החורבן הבית. זה חורבן כלל ישראל, זה חורבן העולם. תחשבו על 5 משפחות. 5 משפחות שאתם יודעים שיש להם צרות. הצרות היום, אני אתמול הייתי, פשוט במשך היום, נפגשתי עם אנשים, ופשוט אחד אחר השני, דברים יותר גרועים, יותר גרועים. מישהו צריך 200,000 דולר כדי לעבור ניתוח ואין לו כסף, הוא יכול למות עוד כמה ימים. מישהו עכשיו עומד להיכנס לבית הכלא, למה? כי תפסו אותו במשטרה, האשימו אותו, מישהו אחר האשימו אותו, צריך 50,000 דולר. מישהו נפטר, הנכד שמישהו נפטר באמבטיה. הצרות, אפשר לדבר על צרות מבוקר עד הערב. זאת אומרת שאנחנו במצב של חורבן, ואנחנו לא רוצים להיות ככה, וגם הקדוש ברוך הוא לא רוצה שנהיה ככה. וכשמשיח יבוא, זה הכל בן רגע יהפך לטוב, לא יהיה רע. וגר זאב עם כבש, זה מה שאנחנו מתפללים, זה מה שאנחנו בוכים כרגע על חורבן בית המקדש.